בזמן שההורים בארץ מתלבטים בין ההיצע הגדול של גני הילדים, ההורים בכפר הפלסטיני סוסיה מקווים שהאוהל הזה, שאמור לשמש גן ילדים בשנת הלימודים הקרובה, ישרוד ולא יארס. בכפר סוסיה, הנמצא בדרום הר חברון, בשטח שליטה ישראלית מלאה, החיים לא קלים. אין מים זורמים ואין חשמל. התושבים מתקיימים מחקלאות בסיסית וסובלים משכנות לא טובה. الحياه صعبه جدا يعني من قبل المستوطنين وقبل الاحتلال يعني وبنعاني مشاكل كثيره لو فيش يعني احتلال هان الحياه كويسه والهواء نقي وبيعتدوا على الناس بطردوا قله المراعي بطردوا الغنم من المراعي مانعنا عن الوصول لارضنا תושבי סוסיה מתגוררים היום במרחק של כ-500 מטרים מכפרם המקורי זאת בעקבות הפקעת אדמתם לצרכי הציבור. الحين في سوس القديمه في 85 قام الجيش الاسرائيلي قام بحجه انه منطقه اثريه بده يخليها من السكان. תושבי סוסיה נאלצו להתגורר על אדמתם החקלאית הסמוכה, אדמה שאין לה שלטונות, טענה כנגד הבעלות עליה. במקום שממנו גורשו תושבי סוסיה, הוקמו בית ספר שדה, גן ארכיאולוגי ומרכז מבקרים. שמהווים מקור פרנסה להתנחלות סוסיה. בדומה לשאר הכפרים הפלסטינים בדרום הר חברון, גם בסוסיה המדינה לא הדביתה תוכנית מתאר, דבר שמנע מהתושבים לקבל היתרי בנייה ולבנות את בתיהם באופן חוקי. אה, אני גל בשמע התרחיס. אנחנו מסתוטנים, הם מסתוטנים. רגבים, עמותת ימין הפועלת לשמירה על אדמות הלאום של העם היהודי, עתרה לבג"ץ, כדי שיורה להרוס את המבנים של תושבי סוסיה בשל הבנייה הלא חוקית. ניתנו פה צווי הריסה סופיים לשישה מתחמים שכוללים פחות או יותר את כל סוסיה הפלסטינית. בתגובה להחלטת בג"ץ יצאו תושבי סוסיה להפגנת מחאה, שברקע פלישת המתנחלים לאדמה פלסטינית בגבעת האולפנה והתנהלות המדינה ביחס לצווי ההריסה שם. הגענו קבוצה של חברים, גם מתל אביב, גם מירושלים. חשוב לנו להראות את הסולידריות שלנו נגד הריסות הבתים פה בסוסיה ובכלל. חשוב לנו להעביר את המסר שאין שום סימטריה בין האולפנה לסוסיה. המקום היחידי שאתם הולכים אליו עכשיו זה חזרה למעל. היחידי. למה אם לא? זהו, יש לכם 10 דקות, תודיע לכולם. לא גמרתם את ה-10 דקות להגיע לשם, אני אדאג שאתם תגיעו לשם. وبدهم يهددوا بيوتنا واحنا صامدين هم يهدوا واحنا لبنا صامدين لحد الموت في ارضنا ولا بنرحل من مره بدنا نرفع صوتنا مشان الشعب يشوفنا كل الدول وكل شيء يقف من جنبنا بافغانه لكخوا خلق 500 شعب ايش مخول الجلايم شامسر برور لو نسكين لاود جيروش ولاود اسون אני לא חושבת שזאת הדרך היהודי, אני לא חושבת שאם יש כזה רעש על חמישה בתים בבית אולפנה, שפה אפשר לבוא ולהרוס ולהרוס וגם לסתום לאנשים את הבורות המים שלהם, לא לתת להם גישה למים. אני פשוט לא בשביל זה אני באתי לישראל לפני 50 שנה. במקביל למחאה הציבורית, יזמו תושבי סוסיה את מה שהמדינה לא יזמה, תוכנית מתאר ליישוב. דבר שאמור להסדיר את הבנייה הקיימת ולאפשר התפתחות בעתיד. עד למועד עריכת הכתבה לא התקבלה תשובת המדינה לתוכנית. בשעה שמדינה שלמה התלבטה בין ניסור להריסת חמשת הבתים בגבעת האולפנה, כפר שלם נמצא תחת איום ההריסה, ולתושביו הפלסטינים אין מושיע.